זה... בשירים האלה, מי ייתן לעבר כעיינו, הרי מוישה ביני שגריר ישראל גליס, עוד זוכרים, בזמן שעוד היה סגור אומן, שרו את זה עם הרבה דמעות. זה ההמנון של ברסלב, זה ההמנון. אנחנו צריכים לספר למאזינים שכאן בינתיים כולכם רקדתם במנגינה הזאת, ואתה נשאר איתם עוברים בבושטיין עם עוד מנגינות בהמשך. אנחנו עכשיו נשמע את השיחה של הרב שלמה וינטון, של החזן.